פסק הלכה חדש בעיר טבריה, אסור לאכול מדגי המושט שבכינרת. הסיבה, מחלת עיוורון מסתורית שתוקפת את הדגים, על חששות הסוחרים, הסועדים ומה שביניהם, בכתבתו של יאיר קראוס. אנחנו לא מחכים למשרד החקלאות. יש אפילו ספק של סכנה, כבר לא אוכלים את הדג הזה. שנה וחצי לאחר שפרצה מגפת העיניים המוזרה פוגעת בדגי האמנון בכינרת, רבני העדה התימנית בטבריה הוציאו פסק הלכה שאוסר לאכול את הדג החולה עד שיוכח בבירור כי אינו מסוכן לבני אדם. משהו מסתורי, לך תדע. זה וירוס שמכלל לא יודעים מה הווירוס, לך תדע מה הוא מסוגל לגרום. אם תראה שהבן אדם אוכל את הדג הזה ופתאום הוא הולך והעיניים שלו נופלות לו פתאום. גם אם אני לא אשמע שום פסק כזה או אחר, זה לא רלוונטי לעניין. זה דוחה אותך. כשאתה רואה דג כזה עקום, עם עיניים טרוטות, אז אתה לא תשלם על צלחת עם דג מושט עם עיניים טרוטות 100 שקל במסעדה. זה ברור לי, זה דוחה אותך כסתם בן אדם שאתה לא תוכל לאכול את זה. כאילו לא די צרות לדייגי הכינרת, כעת הם חוששים מהחרם החרדי. סוחרי הדגים הטבריאניים מילאו את פיהם במים היום, והם טוענים כי לא שמו דבר על הדגים העבריים. זה הקונספירציה של הקיבוצניקים. להשמיץ את הדגים של הכינרת, הדגים הכי בריאים והכי טעימים. לא יודע, לא מוכר לי הסיפור הזה, עם העיוורון בעיניים, לא יודע. אני שמעתי, אבל לא מוכר לי. אני שנים בדגים, אף פעם לא שמעתי את זה. אני יכול להראות לך דגים פה בלי העיניים של הבריכות. עין סתומה. דגים של הכינרת, אני יכול להוציא לך שלושה ארגזים פה. כולם עם עיניים. זה עין בריאה, וזה עין חולה, דג של הבריכות. במכון לחקר הכינרת טוענים כי הווירוס אינו פוגע בבני אדם. אך בציבור החרדי ממשיכים להיות לא רגועים והודיעו כי יש מי שידירו את פיהם מהדג שגדל בעמקי האגם הלאומי שלנו. אין שום סכנה לבני אדם באכילת דגים שהעיניים שאין להם עיניים או שהעיניים שלהם שטומות. הדגים בריאים, יש מחלה ויראלית שפוגעת בדג ולא פוגעת בבני אדם ולא עוברת מהדג לאדם וזה מה שידוע לי. זה מדאיג אותם. הם עדיפים לאכול דגים של בריכה, מאשר לקחת סיכונים. ובכל יש פיקוח וטרינרי של משרד החקלאות. בכינרת, עם כל הכבוד לדייגים, אין מי שמפקח. הוא הולך בלילה, חוזר לפנות בוקר, מפזר את הדגים שלו בחנויות, ורק השם יודע מה אנחנו אוכלים.